טוב, בוקר טוב, שנה טובה. נדבר על היתר מכירה והיחסים באוצר ליידים, וככל אחד בפני עצמו והיחס ביניהם. ב-45 דקות זה באמת עולם ומלואו, וכפי שהרב אמר, באמת ישנם הרבה מושגים שהם חדשים לנו, ולפי מושג שלנו ברור, לאנשים אחרים הוא עדיין יוטה בערפל וצריכים להגדיר אותו. בשמחה, אני אשמח להצהרות. אני מקווה שאנחנו נעמוד בזמנים, אבל מה שאני חושב בעצם לעשות זה ללכת מצד אחד על ההיבטים ההלכתיים, היסודות ההלכתיים של היתר מכירה, היסודות ההלכתיים של אוצר בית דין, ובסופו של דבר להביא לכם באמת גם את הדילמות מהשטח כפי שאנחנו חווים אותם, מהשטח הכוונה, בין אם מדובר על חקלאים, בין אם מדובר על צרכנים, בפועל גם מה הולך להיות לאור הדברים והיסודות ההלכתיים. אז אני דבר ראשון מוסר מודעה שרוב היסודות ההלכתיים באמת אפשר בכל אחד ואחד מהם להרחיב בשיעור שלם בנושא גדול, ומי שמונח בסוגיות באמת יראה שהדברים הם על קצה המזלג. אבל אני לקחתי את היסודות ותו לא. אשמח כמובן אם רצו להרחיב, אבל אני חושב כדי שלראות את התמונה הכללית של היסודות ההלכתיים בהיבטים המעשיים, אז אנחנו נצטרך לראות את הדברים האלה רק ביסוד עצמו, וקצת לנסות להצטמצם ולא להרחיב. אז אני אדבר בהתחלה על היתר מכירה. כשאנחנו מדברים על היתר מכירה, הרב זבל בספרו לאור ההלכה מדבר על כך שבהיתר המכירה ישנם שלוש סוגיות שעלינו לתת את הדעת עליהן, והן תועלת המכירה, היתר המכירה ותוקפה של המכירה, ואני אסביר. הדבר הראשון, שמדובר על תועלת המכירה, האם בכלל יש בכוחה של המכירה להפקיע את מצוות השמיטה? היתר מכירה, הכוונה שמוכרים את הקרקע לגוי למשך שנתיים, ככה הרבנות הראשית מוכרת את הקרקע לגוי למשך שנתיים, בסדר? אז השאלה בכלל, אם זה מועיל, האם אני יכול למכור את קרקע של ארץ ישראל לגוי למשך תקופה מסוימת, ובככה יפוגו ויתפוגגו להם איסורי השמיטה. זו שאלה אחת של תועלת המכירה. השאלה השנייה שמציב הרב זבין ביתר המכירה זה האם המכירה היא מותרת, היתר המכירה, האם בכלל יש פה דבר שהוא לא איסור. והאיסור שאנחנו מדברים עליו הוא איסור של לא תכונן. אחד מהאיסורים, אנחנו נדבר בהמשך, זה לא לתת חנייה לגוי, לא תכונן, לא תיתן חנייה לגוי בקרקע של ארץ ישראל. אז השאלה האם אנחנו לא עוברים על איסור, או בעצם המכירה לא מותרת בגלל האיסור הזה. הדבר השלישי הוא תוקפה של המכירה. אני מקווה שנגיע לזה לקראת הסוף, יש שם דבר מעניין, אבל תוקפה של המכירה בעצם זה השאלה האם מכירה ביחס לדין המלכות, ביחס לרישום בטאבו וכו'. אז אלה הם שלושת הדברים, תועלת המכירה, היתר המכירה ותוקפה של המכירה. נתחיל בדבר הראשון, היסוד הראשון, כולנו מכירים גמרא מפורשת במסכת גיטין. הגמרא במסכת גיטין מביאה מחלוקת, מופיע אצלכם במקור מספר 1, מחלוקת האם יש קניין לגוי בקרקע של ארץ ישראל להפקיע מיד מעשר. אמר רב אף מי שאין קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר שנאמר פדיון הארץ לקדושת הארץ, אבל יש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע בבורות שישים ומערות שנאמר השלם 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 והארץ נתן לבני אדם. זה דעתו של רבא שאין קניין לגוי להפקיע מידי מעשר. רבי אלעזר אומר אף שיש קניין לגוי בארץ ישראל להפקיע מיד מעשר וכולי, הוא מביא שם את הדרשות. יש לנו כאן מחלוקת האם יש קניין לגוי להפקיע מדי מעשר. הפרשת תרומות ומעשרות זה מצווה תלויה בארץ. כאשר אני מוכר את השדה שלי לגוי, האם היבולים שגדלים עליו פטורים מהפרשת תרומות ומעשרות, כי עכשיו זה יבול שהוא שייך לגוי, כי אני מכרתי לו את הקרקע הזאת, או לא? האם יש קניין או אין קניין לגוי להפקיע מדי מעשר? הראשונים מדברים על כך שלא מדובר רק על מעשר, אלא מדובר על כל המצוות התלויות בארץ, ביניהם גם שמיטה. לאחר מכן הגמרא בעמוד הבא באה ואומרת צמצום של המחלוקת. היא באה וטוענת שגם למאן דאמר שיש קניין, שאין קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה, לעניין תרומות ומעשרות ושאר המצוות הגדולות בארץ, אבל אומרת שם הגמרא, אני ממשיך במקור אצלכם, דכולי עלמא יש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקיע את מיד מעשר, אף הנמים בסוריה, בקסבר קיבוץ שהכי דושמי קיבוץ. זאת אומרת, כאשר אנחנו מדברים על ארץ ישראל, באמת יש מחלוקת, ויכול להיות לאחד מאן דאמר שאין קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה. אבל כאשר אנחנו מדברים על סוריה, שם הסוריה, המעמד או תוקפה
של קדושת הארץ בסוריה הוא בתוקף עצימות יותר נמוכה מאשר קדושת ארץ ישראל עצמה, ולכן שמה גם למדתי אמר שבארץ ישראל אין קניין, בסוריה יש קניין להפתיע. ולמה זה חשוב לנו? זה חשוב לנו לפי שיטת אחד מבעלי התוספות. יש ספר שנקרא ספר התרומה. ספר התרומה הוא של רבי ברוך בן רבי יצחק, אחד מבעלי התוספות, ולא רק הוא, יש הרבה בעלי תוספות, תוספים אצלנו בגמרא, במסכת יבמות ובעוד כל מיני מקומות. שיטת בעלי התוספות, חבר ראשונים מאוד גדול, שבא וטוען את הטענה הבאה. אנחנו כולנו מכירים רמב״ם, כי אני קופץ רגע לרמב״ם. הרמב״ם בא ואומר, כולנו יודעים לצטט אותו, שיש קדושה ראשונה וקדושה שנייה. אני אסביר, אולי זה מושג שקצת לוטה בערפל. קדושה ראשונה וקדושה שנייה, קדושת עולי מצרים וקדושת עולי בבל, כאשר יהושע נכנס עם עם ישראל מהמדבר, זה היה קדושת עולי מצרים. ההתפרסות שלהם בארץ הייתה התפרסות רחבה יותר, זה גבולות עולי מצרים הם יותר רחבים. הקדושה הזאת, אומר הרמב״ם, היא בטלה בעת הגלות, בעת שעם ישראל ירד מארצו. לאחר מכן, אחרי הרבה שנים, עזרא עלה מבבל, אומרת הגמרא במסכת קידושין, שלא כולם עלו מבבל עם עזרא, ולכן התפשטות הנחלה שלהם הייתה יותר קטנה בתוך ארץ ישראל, לא הייתה התפשטות רחבה כמו בעולי מצרים. והקדושה הזאת, אומר הרמב״ם, גם בהלכות תרומות וגם בהלכות בית הבחירה, אומר הרמב״ם שהקדושה הזאת היא קיימת לקדושה הראשונה, קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, בגלל הכיבוש שביטל את הקדושה הזאת. וקדושה שנייה אומר הרמב״ם, קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. כן, זה שיטתו של הרמב״ם, שקדושת ארץ ישראל בזמן הזה היא קדושה קיימת. לעומת דברי הרמב״ם האלה יש לנו, כמו שאמרתי, הרבה מבעלי התוספות, ביניהם בראשם ספר התרומה, רבי יצחק בן רבי ברוך, בספר התרומה, ובכל ארץ ישראל הוא כותב אצלכם במקום מספר 2, הוא אומר, יש לומר דאפילו למאן דאמר אין קניין, היינו כי עומדת בקדושתה, למאן דאמר קידשה לעתיד לבוא. זאת אומרת, כל מה שאמרנו מקודם בגמרא, שיש מן ואמר שצובר, שאין קניין לגוי להפקיע מקדושת ארץ ישראל, זה רק בזמן שקדושת ארץ ישראל בעינה עומדת. אבל היום, אומר ספר התרומה, כיוון דלהלכה לא קידשה לעתיד לבוא, אם כן לכולי עלמא יש קניין להפקיע מיד מעשר דרבנן. מטעם זה נוכל לומר, דשבית מותר לחרוש ולזרוע בקרקע הגוי, אפילו מדרבנן. זאת אומרת, אומר כאן רבי יצחק בן רבי ברוך בספר התרומה, שקדושה שנייה לא קידשה לעתיד לבוא. הוא פוסק את זה להלכה בניגוד לדעת הרמב״ם. ולפי הדברים האלה הוא מתיר בעצם עבודות הקרקע בשדה שישראל מכר לגוי. אם אנחנו מדברים פה על ארץ ישראל, אני מוכר את השדה שלי, את הקרקע שלי לגוי, קדושת ארץ ישראל, אפילו למאן דאמר, כמו שאמרנו מקודם, יש קניין פה, הוא יגיד שאין קניין. סליחה, שאין קניין, הוא יגיד פה שיש קניין, ולכן ארץ ישראל, בעניין הזה, תוקף הקדושה בטל לגמרי, אלא מה? שיש פה תוקף קדושה מדברי חכמים, מדרבנן. ולכן הוא אומר שבאופן עקרוני, היתר עבודות הקרקע לאחר מכירה, זה מועיל. ככה טוען ספר התרומה. כמובן שספר התרומה אפשר להסתמך עליו, אבל כמו שאני אומר, דברי הרמב״ם לא ככה. והרמב״ם פסק שקדושת ארץ ישראל גם בזמן הזה עדיין בתוקפה. המצוות התלויות בארץ, יגיד הרמב״ם שהם מדברי חכמים, אני לא אכנס לזה, למה כל שתי קטגוריות? למצוות עצמם, למה הם יהיו עדיין לדברי חכמים, למרות שקדושת הארץ קיימת. אבל מקום כמו ספר התרומה זה אחד היסודות שעליו אפשר לסמוך ולהתיר את עבודות הקרקע לאחר המכירה. הרב קוק אמנם בשבת הארץ, זה הספר שלו המרכזי על הלכות שמיטה על הרמב״ם, אז הרב קוק בשבת הארץ לא הביא את ספר התרומה הזה, אני באמת לא יודע למה, אולי לא היה מצוי בידו, אבל הוא הביא את ספר הלכות ארץ ישראל. ספר הלכות ארץ ישראל זה ספר שמיוחס לבנו של הראש, רבי יעקב בן אשר, בעל הטורים. זה ספר שהוא מיוחס אליו, לא כל כך ברור, יש על זה קצת מחקרים, אם הוא באמת שלו או לא, אבל הוא מביא אותו והוא אומר אותו דבר כמו ספר התרומה באותו עיקרון. הוא אומר ששביעית בזמן הזה לא נוהגת לעניין איסורים של זריעה וחרישה בארץ ישראל מדאורייתא, אלא רק מדרבנן, ובגלל ששוב פעם, קדושת הארץ בזמן הזה היא בטלה, ורק חכמים באו וכביכול באו ואסרו או חידשו את קדושת הארץ, ולכן גוי שקנה קרקע, אז יש אפשרות ליהודי לעבוד בקרקע הזאת, כי היא קרקע של גוי. במקור שלוש הרב קוק מסתמך על זה בפועל, ואומר שיש אומרים שבזמן הזה ששביעית מדרבנן, מותר לעשות כל העבודות בקרקע של נוכרים, ועל פי זה יש מקום להתיר לישראל לעבוד את הקרקע, ולהתיר על ידי מה שמוכרים לנוכרי הקרקעות כדין של מכירה. כפי שאסור למכור קרקעות לנוכרים בארץ ישראל, מכל מקום במקום שאי אפשר למכור לישראל, יש במניעת המכירה הפסד לישראל, יש אומרים שמותר למכור לנוכרי, וכיוון שאי אפשר לבוא להיתר העבודה והתרת הפירות וההפקעה, כפי שביעית על ידי מכירה לנוכרי,
מכיוון שהסד גדול ואי אפשר לעמוד בשמירת כל דיני השביעית להרבה אנשים שבאים לארץ ישראל, אז כן, יש אומרים שמתן הכורת מתחיל לאן אומרים להפגיע קדושת שביעית ואחר כך מתואר גם כן לישראל, לעשות העבודה ואין בקדושת שביעית, אומר הרב קוק, הוא מסתמך בדברים האלה שלו, על ספר הלכות ארץ ישראל כמו שאמרנו, אבל זה הבסיס הראשון, זה הרגל הראשונה של היתר המכירה, שלאחר שאנחנו מבצעים את היתר המכירה, או יותר נכון, אפילו זה לא לאחר, אלא כמו שהרב קוק אומר, אפשר לכתחילה במקרה של שעת הדחק וכולי, כמו שהרב קוק היה בעולם הימים, אפשר למכור. למה? כי המכירה היא מועילה. למה המכירה מועילה? כיוון שקדושת הארץ בזמן הזה היא קדושה בעצימות נמוכה, זה לא קדושה מדאורייתא, זה קדושה מדרבנן. אני מביא אתכם לסוף הסוגיה שמה שאמרנו שבסוריה, גם למאן דאמר שבארץ ישראל אין קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה, אבל בסוריה כן. מה קרה בסוריה? בסוריה פשוט העצימות של קדושת הארץ היא נמוכה, זה לא קדושת הארץ הדאורייתא, זה קדושת הארץ מדרבנן, ולכן ארץ ישראל בזמן הזה היא דומה בעצם בתוקף קדושתה לסוריה. ספר התרומה לא אומר את זה, אבל אני לוקח את זה מפרשנים אחרים שאומרים, אבל באותו עיקרון אנחנו מדברים על כך, שזה אחד הביסוסים להיתר המכירה שאני יכול למכור את הקרקע שלי לגוי בשנת השמיטה, ואפשר עכשיו לעשות, כן, יש היתר עבודות, אפשר עכשיו לעשות את איסורי השמיטה באותה קרקע, כי הקרקע הזה היא לא שייכת לי, היא לא שייכת ליהודי, שייכת לגוי. זה ספר התרומה. הדברים האלה מתבססים על עוד מחלוקת או פולמוס מאוד גדול שהיה במאה ה-16 בצפת, מי שמכיר, בצפת ישב רבי יוסף קארו, וישב חבר בית דינו, זה היה המבית הרב משה מיטרני, מחלוקת מאוד גדולה וחריפה, ידע עליות ומורדות, מי שירצה יקרא על זה גם מאמרים נכתבו, והמחלוקת שלהם היא נסובה סביב דברי הרמב״ם, מחלוקת מאוד גדולה על כל מיני, היא חולשת על כל מיני היבטים הלכתיים בשנת השמיטה, אנחנו נתמקד רק ביחס שלנו לעניין מעמד היבול בשנת שמיטה. יבול שגדל בשנת השמיטה הוא קדוש מקדושת שביעית. מה קורה במקרה שאני מוכר את הקרקע שלי לגוי? בסדר? עכשיו, או גוי קונה קרקע בארץ ישראל, בסדר? גוי קונה קרקע בארץ ישראל, ועכשיו הקרקע הזאת היא בארץ ישראל, היא שייכת לגוי. היבולים שגדלים, כמו שאמרנו, הם שייכים לגוי. אני לא מדבר על העבודות בשנת שמיטה, כמו שאמרנו מקודם, אני מדבר על הגידולים עצמם. האם הגידולים האלה הם קדושים בקדושת שביעית או לא? אם הם קדושים בקדושת שביעית, זה אומר שבעצם ישראל נמצא פה בקרקע, זה של ישראל, אולי המכירה לא הועילה בכלל. אבל אם אני אומר שאין קדושת שביעית, אז בעצם זה בא ואומר שהקרקע הזאת מכורה לגוי. מעמד היבול הוא מעמד ששייך לגוי. אין קדושת שביעית. הפירות האלה יהיו חייבים בהפרשת תרומות ומעשרות. עם גמר המלאכה, זאת אומרת, הסיום של הפעולות בשדה נעשות על ידי היהודי, גמר המלאכה, אז יהיה חייב בתרומות ומעשרות. אז זה המחלוקת שהם נחלקו, וזה מחלוקת שהיא סביב דברי הרמב״ם, איך להסביר רמב״ם. יש רמב״ם במקור מספר 4, גוי שקנה קרקע בארץ ישראל לא הפקיע מן המצוות, אלא הרי בקדושתה. לפיכך, אם חזר ישראל ולקחה ממנו, אינה ככיבוש יחיד, אלא מפריש תרומות ומעשרות ומביא ביקורים, והכל מן התורה כאילו לא נמכרה לגוי מעולם. ואז הוא אומר בסוף, יש קניין לגוי בסוריה להפקיע מיד מן המעשרות ומן השביעית. מה הכוונה ברמב״ם? אפשר לקרוא את הרמב״ם הזה בשתי וריאציות, בשתי אופנים שונים לחלוטין. אפשרות אחת באמת, הרמב״ם נותן פתיחה מסוימת ודי ברורה, שגוי שקנה קרקע בארץ ישראל לא הפקיע מן המצוות, מסוים. אין יכולת למכור קרקע בארץ ישראל ועל ידי כך להפקיע אותה מן המצוות. אז גוי שקנה קרקע בארץ ישראל עדיין היא עומדת בקדושתה, ולכן יש בפירות האלה מעמד של יבול של ישראל, הישראל צריך להפריש מזה תרומות ומעשרות, יש בזה קדושת שביעית, בכל הדברים האלה אין קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה, ככה אומר הרמב״ם בהתחלה. אבל שימו לב, הרמב״ם ממשיך ואומר, לפיכך, מה יוצא מהמשפט הפתיחה הזה? שאם חזר ישראל בלקחה, אינה ככיבוש יחיד, אלא מפריש תרומות ומעשרות. מה זה המשפט הזה? אז פה נחלקו המבית והבית יוסף. אומר המבית אצלכם במקור מספר 5, שבאופן עקרוני אין קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה גם בזמן הזה. הוא אומר, הרמב״ם כתב בפרק הלכות מתרומות, גוי שקנה קרקע בארץ ישראל לא הפקיע מן המצוות אל הרי, בקדושתה משמע זה לכל מצוות הנאורות בארץ ישראל לא הפקיע קניין הגוי. לא שנה שבידות אדומות ומעשרות, ואני כתב בסמור ויש קניין הגוי בסוריה דווקא. משמע בארץ ישראל אין קניין הגוי להפקיע מן השביעית. אומר המבית, הרמב״ם בעצם אומר הנחה ברורה, אין קניין לגוי להפקיע את קדושת ארץ ישראל למצוותיה, סוריה זה דבר אחר, ארץ ישראל אי אפשר להפקיע ואין קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה. לעומתו, טוען רבי יוסף קארו בשו"ת אבקת רוכל שלו, הוא בא ואומר, תראה, באופן עקרוני בזמן הזה יש קניין לגוי להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה,
היבול הזה באופן עקרוני הוא לא קדוש בקדושת שביעית, היבול הזה שייך לגוי, והוא נותן לזה שלושה טעמים. טעם ראשון הוא אומר במקום מספר 6, הוא מביא איזשהו, לא יודע אם הוא מדרש, יש כזה ספרי, אבל הוא לא מזכיר אותו, הוא אומר, אם באנו לדון יותר, הוא אומר שלומר שיש לו קניין להפקיע משביעית, הקרקתי והייתה שבת הארץ לכם ולא לגוי. זה איזשהו, זה ספרי, הוא לא מזכיר אותו, שבת הארץ והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, לכם הכוונה ולא לגוי, ולכן אם גוי קנה קרקע בארץ ישראל, הקרקע הזאת שייכת לגוי, הופקעו ממנה כל דיני המצוות. דבר נוסף הוא אומר, עוד טענה של הרמב"ם מפרש בפרק א' הלכות תרומות, שמה שאמרו על קניין לגוי בארץ ישראל מן המצוות, לעניין שאם חדר ישראל בלקחה אינה ככיבוש יחיד, אלא הרי כאילו לא נמכרה לגוי מעולם, אבל כמו זה ביד גוי מופקעת, הוא אומר, רבי יוסף טארו דבר מעניין. הוא אומר, כל עוד שהקרקע נמצאת בידיים של הגוי, אני מכרתי את הקרקע לגוי, והיא נמצאת אצלו עכשיו בתקופה מסוימת, כל התקופה הזאת, הקרקע שייכת לגוי בצורה ברורה ומוחלטת. לאחר מכן, כאשר היהודי רוצה לחזור ולקחת את הקרקע, הייתי מעלה בדעתי שאולי זה יהיה כיבוש יחיד. מעמדה של סוריה, מקום נקרא של יותר זאת בדפחת, מה בדיוק הכוונה של כיבוש יחיד, אבל... כי אני בעצם כובש לבד את אותה ארץ, אני מחזיר אותה לבד. אז זה אומר הרמב״ם, ככה מסביר רבי יוסף קארו, אין הכוונה שעכשיו יהיה פה כיבוש יחיד, אלא גוי שקנה קרקע כל עוד היא ברשות הגוי, אז היא שייכת לגוי. כאשר היא ברשות ישראל, שישראל חוזר ולוקח, היא הופכת להיות במעמד הראשוני שלה עוד לפני הקניין, ולא יהיה כאן כיבוש יחיד. זה טענתו של רבי יוסף קארו. בעברית פשוטה, יש קניין לגוי, כל עוד היא בידו. לאחר מכן אני מוסיף שבסופו של דבר, מיוסד על ששבת ארץ בקדושת הים מן התורה בזמן הזה. אבל זה אינו, שהכתב הרמב״ם ששמיטת קרקע בזמן שאין יובל נוהג, היא מדבריהם, ולכן כיוון שמדובר על דרבנן, אנחנו מורידים את כל מערכת מצוות השמיטה לתוקף מדרבנן, בעיה שהתוקף הוא מדרבנן, אז אני יכול לבוא ולמכור את הקרקע לגוי. אז זה המחלוקת שלהם. המחלוקת שלהם הזאת היא בעצם האם יש איסור מעשי בעצם לקניינו של הגוי, את קרקע ארץ ישראל לגבי הפירות, האם הפירות עצמם הם יהיו קדושים בקדושת שביעית או לא. רב שלמה זלמן למד מכאן קפיצת מדרגה ורצה לקשר את כל הסיפור הזה גם כן למחלוקת הראשונה, בעצם למחלוקת האם יש קניין לגוי או אין קניין לגוי, גם לגבי יתר עבודות הקרקע כמו שראינו מקודם ביחס לספר התרומה. אבל אם אנחנו נמצאים רק בסוגיה הזאת של היחס של היבול לאחר קניינו של הגוי, האם יש בו קדושת שביעית או אין בו קדושת שביעית, האם הוא מופקע בעצם מדיני השביעית האלה ביבול, רק ביבול, אז פה למעשה יש מחלוקת פאת השולחן, שכידוע גם כן היה בצפת, הרבה שנים אחרי זה, אבל פאת השולחן הכריע כדעתו של רבי יוסף קארו, שבעצם יש קניין לגוי להפקיע את יבול השביעית, את קדושת השביעית מהיבול. החזוני שהלך בדרך מאוד פתלתלה, הייתי אומר, והחזוני לא מופיע אצלכם, החזוני שבא ואמר ש... ההלכה היא כמו המבית, כמו רבי משה מטרני, ואפילו הוא טוען שהבית יוסף לאחר מכן חזר בו. מי שירצה יש מאמרים על כך, האם באמת הבית יוסף חזר בו או לא, אבל זה טענתו של החזון איש. אז למעשה, אם אני הולך ומיישם את שני הנקודות שראינו, דהיינו גם את המחלוקת הראשונה, מה שאמרנו עם ספר התרומה. ספר התרומה בא וטוען שקדושת הארץ בזמן הזה בטלה לגמרי, היא רק מדרבנן. ולכן אפשר למכור קרקעות לגוי. לאחר מכן ראינו מחלוקת המבית והבית יוסף. האם יש קדושת שביעית במעמד היבול לאחר המכירה? בהצטרף שני הדברים האלה, הרב פרנק בא ואומר שהדברים האלה בסופו של דבר יכולים לבסס לנו כאן את היתר המכירה וללכת ולמכור. אבל אני מעיר שהחזון איש לא קיבל את הדבר הזה. דבר ראשון, כמו שאני אומר, הוא טען שרבי יוסף קארו חזר בו, הוא הלך על המבית. והוא דיבר על כך, הוא הביא את ספר התרומה, הוא הכיר אותו, ובלשון של החזוני שהוא אומר, ספר התרומה יסתפק. מי שיראה בתוך ספר התרומה, ספר התרומה לא יסתפק, הוא חתך את הדין הזה בצורה ברורה, החזוני שאומר שספר התרומה יסתפק. דבר נוסף, החזוני שמביא את דברי הגרא, הגרא על השולחן עוד בהגאותיו, מביא את דברי ספר התרומה הזה להלכה. אומר החזוני, יש עוד גרא אחד על ירושלים ממסכת כלאיים, אני לא אכנס לכל ההוכחה של החזוני ממסכת כלאיים, אבל יש גרא בהגאות, כתב יד, יש לו הגאות על הירושלמי. ושם הגרא כביכול סותרת משנתו, ולא מצדד בספר התרומה. הוא אומר החזון שאני הולך על הגרא הזה בדברי הירושלמי, ולא על הגרא בשולחן ערוך, וזה סותר את דברי החזוניש במקום אחר. החזוניש טוען
שכאשר יש לנו סתירה בין גרא בפירושו על השולחן, בהגאותיו על השולחן ערוך, לבין גרא בהגאות כתב יד על הירושלמי, צריך ללכת על השולחן ערוך, על הגרא, ושם הוא מביא, כמו שאני אומר, את ספר התרומה. אבל בסופו של דבר, זה המערכת הראשונה. הרגל הראשונה של היתר המכירה, זה נעוץ בשאלה האם יש קניין לגוי בזמן הזה להפקיע את קדושת הארץ למצוותיה. אז התשובה היא שהדבר הזה, כמו שאני אומר, תלוי במחלוקת בגמרא. ראינו את ספר התרומה, שבעצם הוא מביא איתו הרבה מבעלי התוספות. אפשר לצרף לזה גם כן את קניין הגוי להפקיע את הקדושת שביעית מהיבול, ולאור שני הדברים האלה, כמו שאני אומר, הרב חנן כבר טוען, גם הרב קוק טען שיש אפשרות למכור את הקרקע לגוי בזמן הזה, וככה לא יחולו איסורי השמיטה לגבי עבודות הקרקע, ולא יחולו גם קדושת שביעית על הפירות. בסדר? אז זו הרגל הראשונה. הרגל השנייה זה איסור לא תכונן, אני רץ מהר ברשותכם, איסור לא תכונן. אחד האיסורים הבאים, מצד עבודה זרה לומדת מהמשפט שכתוב בתורה, לא תכונן, הרבה איסורים, שאחד מהם זה לא תיתן חנייה לגוי בקרקע. הנציב פשוט משיב דבר, בא ואמר, כידוע שהוא התנגד לכל היתר המכירה, והוא בא ואמר, עד שאתם בורחים, יש לו כזה משפט, ברח מהזאב ופגע בו הארי, עד שבו רוצים להימלט מאיסור שביעית, שהוא בזמן הזה מדי רבנן, אבל פוגעים באיסור שנקרא לא תכונן, שהוא איסור דאורייתא לתת נתנת חינם. בחברון היה רב שנקרא הרב מרדכי רובאיו, היה לו שוט שנקרא שמן המור, סימן ד' מפורסם ביותר, על אלמנה אחת שהיה לה כרם של ענבים, והיא רצתה, הגיעה שנת השמיטה, מה לעשות, איך אני אמשיך לעבוד בכרם, והוא הציע לה למכור את הכרם לגוי. אחת הטענות המרכזיות שלו שמה זה שבעצם ככה התרבה והתבסס יישוב ארץ ישראל, שאנשים שבאים לארץ ישראל וישמעו שיש אפשרות לעבוד כאן בשנת השמיטה בהיתרים מסוימים ולטעת כרמים, הם יבואו והתבססו כאן. אבל אם לא יהיה מצב שבשנת השמיטה יהיה אפשר לעבד את הכרם ונגיע לשנה השמינית בלי שום דבר, אז אנשים לא יבואו. וזו טענתו של שמן המור במקום מספר 8, שמדובר פה על מכירה לטובת ישראל. ופה אני רוצה להגיד דבר מעניין. הרב קוק במשפט כהן וגם בשבת הארץ בכמה מקומות, זה מקום מספר 9, אני לא אקרא את כל המקורות מפת קוצר הזמן, אבל את הרעיון שעומד מאחוריהם. הרב קוק בכמה מקומות במשפט כהן זה יותר מבוסס, הוא בא ומסתמך על דברי הר"ן במסכת גיטין. הר"ן מדבר על כך שכאשר מכירה נעשית, כן, שאני מוכר עכשיו משהו לגוי, אני נותן לו מתנה לגוי, זה בעצם מתנת חינם. זה, מתי זה אסור? כאשר אני נותן את זה לטובת הגוי, אני רוצה לתת לו מתנה, אני רוצה לתת לו איזושהי הנאה מסוימת, הדבר הזה נאסר. אבל כאשר אני נותן לו את המתנה הזאת, והיא בעצם לטובתי שלי, כל המטרה שאני אדם אגוצנטרי, אני רוצה דווקא שהוא אולי אחרי זה יוקיר לי טובה ויעשה לי כל מיני טובות לאור המתנה שאני נתתי לו, הדבר הזה שנעשה לטובת הישראל, ככה אומר הרב קוק, על פי דברי הר"ן, זה דבר שהוא מותר. מה שנאסר מתנת חינם לגוי, כאשר זה לטובתו של הגוי, אבל אם זה לטובתו של ישראל, הדבר הזה מותר. וככה קושר הרב קוק בין מתנת חינם למתנת קרקע. כשם שבמתנת חינם לגוי, אם זה נאסר לטובת הישראל, הדבר הזה מותר, ככה במתנת קרקע, זאת אומרת שאני בעצם מוכר לגוי קרקע בארץ ישראל ואני עובר על איסור לא תכונן ולא תיתן לו חניה בקרקע, זה נאסר לטובת הישראל, כמו שאמר הרב רובאיו ברשות שמן המור, זה דבר שהוא מותר. אז זה אומר החזוני שאני לא מוכן לקבל את ההשוואה הזאת. זה נכון שהגמרא שבדה בין כל האיסורים, לא תיתן להם מתנת חינם, לא תיתן להם חנייה וכל הדברים האלה. אבל אומר החזוני, כאשר אנחנו מדברים על מתנת חינם, אני מוכן לקבל את זה. שאם אני נותן לגוי מתנה והיא בעבורי, לטובתי, אז אין בזה איסור, זה אני מבין. אבל כאשר מדובר על מכירת קרקע בארץ ישראל, תכלס, מה קורה פה? הקרקע נמצאת אצל הגוי. מה זה משנה מה אתה התכוונת? אם התכוונת שזה יהיה לטובת הגוי, התכוונת שזה לטובת עצמך, תכלס במציאות, בפועל במציאות, זה נמצא ביד הגוי. לא מעניין אותי מה אתה התכוונת. ולכן טוען החזוני שבכזה מקרה, הדבר הזה הוא יהיה אסור. זה מתכתב מדברי חדוש במקום אחר, שטוען שאיסור מכירת קרקע לגוי בארץ ישראל, זה ביסוס עבודה זרה. ביסוס עבודה זרה בעצם זה לא תלוי מה אני מתכוון או לא מתכוון. תכל'ס יש פה גוי, וזאת תהיה הבעיה. זה מופיע אצלכם במקור מספר 10. אף אגב, דיין לא תיתן להם חן, כל שעושה לרווח ישראל מותר, אך לעניין חניה בקרקע אין חילוק.
המציאות של עובד עבודה זרה על אדמת ארץ ישראל בקניין שם לפני המקום וכל שקנה הקרקע בישלו, הרי עובד עבודה זרה חונה על קרקע הארץ. זאת אומרת, הוא מסתכל אחד על המציאות ולא על הפעולה. אם אני מסתכל על הפעולה, אז אני יכול לתת כוונות בפעולה. ואם אני מסתכל על המציאות, בסופו של דבר יש כאן גוי שחונה בקרקע, ולכן הוא מפריד בין שני העניינים, בין מתנת חינם לבין חניה בקרקע. הרב פרנק מאוד תוקף את החזוניש הזה בשוט הר צבי, הוא אומר שהסברה הזו הייתה טובה אם באמת היה מפורש כזה חילוק, אבל אין כזה חילוק, והגמרא הוציאה את כל האיסורים האלה מפסוק אחד, ולכן צריכים להשוות את כולם אחד לשני, כפי שאמר הרב קוק. אז זה לגבי איסור שלא תכונן. אני לא אמשיך כאן במקורות האלה, אבל זה העניין הזה, הרגל השנייה שבהיתר המכירה. הרגל השלישית שבהיתר המכירה, ופה רק במשפט אחד, יש פה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין. הדבר הנוסף בהיתר המכירה, כמו שאמרנו הרגל השלישית, זה היה העניין של הרישום בטאבו, היום זה לא רלוונטי. באותם הזמנים בשמואל סלנט היה רבה של ירושלים, רבה מיתולוגי, והוא שלח שאלה לרבי יצחק אלקונון, בידו של רבי יצחק אלקונון ספקטור היה בקובנה, והוא תמך בהיתר המכירה. והוא שאל אותו, רבי שמואל סלנט שאל אותו, תקשיב, היתר מכירה הכל נחמד, אבל בסופו של דבר, זה לא רשום ברישום בטאבו, בוחרים לגוי קרקע בארץ ישראל, וזה משהו שנעשה בבית דין של הספרדים בירושלים. זה לא עובד, צריך שיהיה על פי דין המלכות, על פי הטורקים או משהו שזה לא יהיה. ורבי יצחק אלקונון אמר לו, תעזוב, מה זה משנה, אנחנו לא אכפת לנו, העיקר שהעניין הזה מבוסס על פי דיני ישראל. ככה הוא אומר, סמכינן על קניינים שלנו ולא מאדרינן שיהיו נעשים בקניינים על פי דיניהם. ככה אומר רבי יצחק אלקונון. גם הרב קוק במקום מספר 13 התייחס לדבר הזה, והוא אומר שמצד המכירה אין לפרפק מצד דינא דמלכותא, משום שבמכר כזה הנעשה לא לתועלת של מסחר חומרי, אלא מפני תיקון של עניין דתי, אין המלכות מקפידה כלל שיהיה נעשה דווקא בערכאות. זאת אומרת, לפעמים המלכות, השלטון, לא כל כך מקפיד על מה שנעשה במגזר הפנים דתי של הקהילות. תחשבו גם לא בתקופת מדינת ישראל, שבאמת היחס בין דת למדינה מאוד מקבל ממשקים, ואנחנו מנסים כן לעשות אותו בצורה באלימה. אבל תחשבו על פעם. פעם היה את האוטונומיה ליהודים, והשלטון לפעמים לא התערב בדברים האלה. אז אומר רבי יצחק אלקונון, אומר הרב קוק, יש את החוק הממשלתי, המדיני, שם הוא נמצא. ויש את ההתנהלות הפנימית של היהודים, וזה שם נמצא, ולא צריכים בהכרח תמיד להתאים ביניהם. החזון איש, ופה יש דבר מאוד מעניין, החזון איש במקום מספר 14, בחושן משפט, הוא אומר, אף על כך לדיניהם דלא ליטול ערה בלא באיגרתא דטאבו, מכל מקום אין דיניהם דין, אין ביניהם על דין שבין אדם, שבין ישראל לחברו, דין לא כן, בטלה חס וחלילה על דיני ישראל. פה חזון איש מתייחס ליתר מכירת הקרקעות ללא אישור בטאבו של המדינה. וכאן החזון איש בא וטוען שבעצם חייבים לכאורה, הוא אומר, הדין האזרחי צריך, כן, הוא לא יכול לחול בעצם על הדין הדתי. ככה הוא אומר, מכל מקום, אין דיניהם דין על דין שבין ישראל לחברו. זאת אומרת, יש את הפרדת הרשויות בין המדינה, בין החוק המדיני, לבין מה שאנחנו מתנהלים פנים דתי. בסדר, אז החזון איש מאוד מיישר את הקו לפי דברי רבי יצחק אלקונון והרב קוק. אבל שימו לב, לאחר כמה שנים, הם אומרים שזה היה בשמיטת אפריש צדיק ח', החזון איש חזר בו. ובמקום מספר 15, זה כבר ביכול של מישהו הדבר כמה, הוא אומר, לכמן בליפותים קטן לישראל שמחר קרקע לגבות בארץ צדה לפגעת ובדיניהם אין קונים אלא בכתיבת הטאבו, מכל מקום קבע ובדינינו קני בכסף ושטר חשיב קני, ועכשיו שזכינו למה שכתבנו לאל, יש לו שם הוכחה, אדרן אבי הוא חוזר, ולעניין תרומות ומעשרות בשביל כל שלא נכתב בטאבו, הרי הוא של ישראל כדיניהם, מקודל אמר החזון איש, הפרדת רשויות. יש את הטאבו, זה בסדר גמור, אבל אתה לא צריך גם כן למכור את ארץ ישראל בטאבו, אלא על פי הדין שלנו זה גם מועיל. עכשיו אומר החזון איש, לא, אני צריך את המכירה, את מכירת הטאבו בדיני הממשל. דבר יפה מאוד אנחנו בעצם רואים בו, שהחזון איש חזר בו בשמיטת אפריש צדיק ח'. הרב פרנק, אני חושב שהרב פרנק הוא תמיד היה אחרי, זאת אומרת, היה את הרב קוק, החזון איש התקיף את הרב קוק לא בשמו, ואף אחד לא הצליח לענות לחזון איש, כי הרב קוק נפטר ולא ענה לו. מי שכן ענה זה הרב פרנק. הרב פרנק היה רבה של ירושלים מיד אחרי שהרב קוק נפטר בתפרי צדיקי.
הוא הקים אותו ביחד הרבנות הראשית, והוא כל הזמן כן מתכתב עם החזון איש ביחס להיתר המכירה, ועונה על כל העניינים האלה שהחזון איש תקף את הרב קוק, ומאוד מחזק את הרב פרנק את היתר המכירה, והרב פרנק במקור מספר 16, במקור האור, תקראו אותו, הוא פשוט תוקף את החזון איש שמה בעיקר הטענה. ומה שמאוד מעניין, הרב פרנק אותו דבר, הוא אומר שיש הפרדה בין הדין של המדינה, נקרא לזה ככה, לבין הדין הדתי, ומאוד מעניין שהחזון איש, שימו לב, הלך פה במהלך אולי קצת לולייני, כמו שאני חושב, שהוא בא וטוען שכאשר אנחנו, הרי החזון איש לא נתן תוקף להיתר המכירה, וכדי שהוא לא נתן תוקף להיתר המכירה, הוא היה מוכן לבוא ולטעון שצריכים לכבד את דיני הממשל, המדינה, הטאבו, הקניינים של המדינה, צריך לכבד אותם גם בדינים שלנו. ולכן הוא רצה שהיתר המכירה יהיה בהלימה לדיני הטאבו, לדיני חוקי הממשל, לדיני דמקבוטה. זה מאוד מעניין, כי בדרך כלל החזון איש לא הולך בכיוון הזה, ודווקא הרב פרנק בא ונתן כאן איזשהו קונטרה וטען, לא, יש את המשפט של המלך, את דינה דמלכותה, אבל אנחנו לא צריכים להתייחס לזה במשפט בדין הדתי. אז פה החזון איש פה, בשביל להתנגד יותר המכירה, הוא חיזק את חוקי הממשל והמדינה, והכריע עליהם את הכלל של דינה דמלכותה דינה, ורצה להתאים ביניהם לבין היתר המכירה, לבין הדין הדתי. אז זה לגבי היתר מכירה. אלה הם בעצם שלושת הרגליים. אנחנו מדברים פה מצד אחד על היתר מכירה בקניין הגוי את קרקע ישראל, שלאחר שגוי קנה את קרקע ישראל אפשר להתיר את העבודות, לא את כל העבודות, הרבנות אסר עדיין את ארבע העבודות שאסורות מהתורה, הרבנות הראשית מחתימה את החקלאים על זה, אבל לא בהכרח מקפידה. אז זה לגבי הנושא הזה. לגבי הנושא השני יש לנו את האיסור של לא תכונן, שם ראינו את היחס בין נתינת מתנת חינם לגוי לבין חנייה בקרקע, אם יש יחס שווה ביניהם כאשר זה נעשה לטובת ישראל. הדבר השלישי זה היה העניין של הרישום בטאבו. היום זה לא רלוונטי, כי הרב דרוקמן, כאשר הוא היה חבר כנסת, יש חוק שנקרא חוק דרוקמן, נראה לי בתשכ"ט אם אני זוכר נכון, ושם היתר המכירה זה כבר מכירת מנהל בטאבו, הכל תקף ושריר גם לפי חוקי המלכות שלנו. זה לגבי הנושא הזה. אז אני קצת קוריוז, קוריוז הוא נושא פרטי. אז קוריוז זה שכל אני, נראה לי גם נכון, עכשיו יש פרויקט מרזי הזה שכל אחד קונה מה ומכיר אותה, ואז זה פורסם על כל מיני מודעות כאלה לראות. כל דבר, מראים שם איזה לפני החוק. אני רק במילה אחת אגיד לגבי היתר מכירה, שוב, כל סוגיה כאן היא בפני עצמו, אפשר להתייחס באמת לכל ראייה ועניין, אבל אפשר לעשות את זה על רגל אחת.
היתר המכירה זה דבר שהוא רווח ביחס לחקלאים, ביחס לצרכנים הוא גם כן רווח. אני ממש בזמן הקצר שנותר לנו את היסודות של אוצר בית דין, ואז אני ככה יסדר בעצם את ה... נקרא לזה, נעשה איזשהו סיכום כזה ביחס שבין שני הנושאים האלו. היתר מכירה, אני רק אסיים בכך שבאמת אני חושב שהיום זה יצא הרבה מגבולות הגזרה של המחלוקת ההלכתית. היום הדיונים הם יותר דיונים אידיאולוגיים, ברגע שהרב קוק ביסס את היתר המכירה בזמנו, ושוב, זה לא הרב קוק התחיל עם זה, זה עוד הרבה שנים לפניו, זה שמן עמור, ואם זה רבני הספרדים בירושלים, ורבי יהושע מקוטנה ורבי שמואל מאוליבר, הרבה לפניו, רבי יצחק אלחונון וכולי, וברגע שהרב קוק נתפס לדבר הזה, אז הכל הולך ונפסל, והדברים האלה הם אידיאולוגיים, צריך לחזור לשולחן הביסוסים ההלכתיים והדיונים, וזה לא עובד שמה, זה לגבי היתר המכירה. לגבי אוצר בית דין, הדבר גם כן מורכב. כל דרך שאנחנו מנסים ללכת בה, בשנת השמיטה, כמו בכל דבר בחיים, הדרכים הן מורכבות. מנסים כאן ל... אני אסביר מה זה אוצר בית דין. מה הרציונל? בדברי התורה בעצם נאסרו ארבע מלאכות מהתורה. זריעה, זמירה, קצירה ובצירה. מחלקים אותם לשתיים, זה בעצם ארבע מלאכות שיש להם שני קטגוריות. קטגוריה אחת זה מלאכות שעניינם להצמיח, זריעה וזמירה. כשאני זורע זרע זה מצמיח דבר חדש. זמירה בקרן, בגפן, זה בעצם נועדה, זה זמירה מקצועית שהיא נועדה לייצר לאחר מכן על העבדים האלה של הגפן. אז אמרתי, משם יצא בד חדש, ענף חדש, ועליו יצמחו... ענבים. אומר הרמב״ם, אחד קרן ואחד שער ילונות, בעצם כל זימור, כל גיזום, גורם להצמחה. אלה שתי מלאכות מצמיחות. ישנם שני מלאכות נוספות, וזה כאן קשור לאוצר בית דין, זה עניין של איסוף היבול. קצירה ובצירה, שוב, לא דווקא בעניינים של תבואה וקרן, בכל איסוף היבול. אז לכאורה, איך בכלל נוכל לאכול? הרי אם אני משאיר, כן, לא תקצרו ולא תבצרו, הכל תקוע על העצים, אז איך אני בעצם יכול לבוא ולאכול? התשובה היא פשוטה. אומר הספרי, לא תקצרו כדרך הקוצרים ולא תקצרו כדרך הבוצרים. זאת אומרת, בשנת השמיטה, היבול שגדל בשנת השמיטה, הוא מופקר, הוא לא שייך לנו, הוא קדוש בקדושת שביעית, הוא לא שייך לי, הוא שייך לכולם. אני החקלאי, אני בעל הגינה, היבול שלי שייך לכולם. בכזה מקרה, כל אחד יכול לבוא, להיכנס לחצר שלי ולקטוף לו תצרוכת שבועית, תלוי לפי כל פרי ועניינו, אבל לא לאסוף את זה בצורה כמותית מסחרית, כבכל השנים. כי בעצם, אם אני אאסוף בצורה מסחרית את כל היבול שלי, אני מראה שאני הבעלים על היבול. והרי בשנת השמיטה, היבול שייך לכולם, הוא מופקר. ולכן, התצרוכת היא תצרוכת יומית, שבועית, לאותו בן אדם שבא, והוא יכול לקטוף. אבל אני לא יכול לקטוף כדרך הבוצרים והקוצרים, דהיינו בצורה סיטונאית שאני מראה על זה בעלים. אוצר בית דין בא לפתור בעצם את הבעיה הזאת, להנגיש את היבול שנמצא בשדה ולהביא אותו אל הצרכן. איך זה עובד? כפי שאמרנו, אין היגיון שאדם לצורך העניין מתל אביב ייסע עד למקום אחר בדרום ויקטוף כל יום מלפפון או כל שבוע מלפפון ויחזור חלילה, ואנשי הדרום לא ייסעו לצפון להביא פירות. בכזה מקרה, קמה התאגדות ציבורית, קמים פה קבוצה של אנשים ביישוב מסוים, בקהילה מסוימת, והם ממנים להם בית דין, ממנים להם נציגים שלהם. כל בית דין בעם ישראל שואב את כוחו וסמכותו מהציבור. ברגע שבית דין מתמנה, בית הדין שולח שליחים אל השדות, אל הכרמים והמטעים, והשליחים האלה בעצם כותפים את היבול. כשהשליח בית דין כותף את היבול, הוא לא כותף את זה לצורך עצמו. הוא כותף את זה לצורך מי? כל מי שעומד מאחוריו. מי עומד מאחוריו? כל הציבור שמינה את בית הדין בשביל לשלוח את השליחים לכתוף את היבול. בעצם, אם השליח כותף פרי, היד של השליח בעצם זה יד האריכתא של הרבה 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 אנשים אחרים שעומדים מאחוריו והם הציבור. וכזה מקרה, כביכול כל הציבור בא לכתוף. ואז אין כאן את האיסור של קצירה ובצירה, כי השליח בית דין לא כותב בעבור עצמו, הוא כותב את זה בעבור כל הציבור, כאילו הציבור בעצמו כתב. זה ההיגיון של אוצר בית דין, הנגשת היבול מהשדה, מהמטע, מהכרם, אל הצרכן. בסדר? יפה. היבול הזה הוא מופקר, כל אחד יכול לרוב ולקחת אותו, הוא צריך לשלם רק שכר הוצאות פעולה לאותו חקלאי.
זה ההיגיון באוצר בית דין. אוצר בית דין זה קדום יותר מאשר היתר מכירה. קודם כל יש, אני אומר לך במשפט אחד ראשון, היחס בין ושבתה הארץ לבין האיסורים שלא תקצור ולא תקצור וכו', זה מחלוקת מאוד גדולה בפוסקים, זה דבר בפני עצמו. שאלה אחת. לגבי הנושא, התשובה לשאלה, ושבתה הארץ אנחנו כן משביתים. החקלאי לא עושה פעולות שאסורות לעשות אותן בשנת השמיטה. באוצר בית דין הוא לא זורע, הוא לא חורש, הוא קוצר ובוצר, אבל זה לא החקלאי עצמו. שוב, החקלאי עצמו משאירים אותו פה, אבל הוא שליח בית הדין, הוא השליח של כולנו. את הבשתה הארץ, את המסורי השמיטה, הוא לא עושה. ביתר מחירה, גם כן, את ארבע המלאכות האלה של בשתה הארץ, נקרא לזה ככה, החקלאי לא עושה לאור ההנחיות של הרבנות הראשית. אז זה לגבי אוצר בית דין. באוצר בית דין, היבול שמגיע אלינו הוא יבול של קדוש בקדושת שביעית, מה שאין כן, ביתר מחירה. הרעיון הזה שבאוצר בית דין היבול הוא קדוש, זה בעצם מסתמך על דברי הרמב"ן. הרמב"ן, כידוע בהשמטות לספר המצוות ומצוות עשה ד' מקורות 7 אצלכם, הוא בא וטוען שיש מצוות עשה לאכול יבול שקדוש בקדושת שביעית, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה ואכלו אביוני עמך, בשנת השמיטה כולנו אביונים כי אין לאף אחד יבול כי הוא שייך לכולם, ולכן היבול ניתן לאכילה. אפשר להתווכח בדברי הרמב"ן האלו, והפוסקים התווכחו האם הרמב"ן מדבר על מצווה חיובית או שמא מדובר על מצווה קיומית, זאת אומרת, האם אתה חייב לאכול יבול של קדוש בקדושת שביעית? ככה אומר הרב קוק, שאם אדם, לצורך העניין, יש לו במקרר יבול של קדוש בקדושת שביעית, אסור לו לשבת בתענית רשות, כי בככה הוא מפסיד את מצוות העשה לדעת הרמב"ן של לאכול יבול של קדוש בקדושת שביעית. ישנם פוסקים שבאו וטענו, למשל, השריד האש, הרב יחיאל יעקב אלמר טען, למשל, שזה מצוות הוצאה, ככה גם הרב אוזנר טען. שבעצם אם אתה אוכל אתה מקיים מצווה, אבל אתה לא חייב לאכול. והשיטה הכי קיצונית היא של החזוני שבא וטען שבכלל אין מצווה. בסדר? אבל זה טענתו של הרמב"ן. הרמב"ן טוען שבעצם יש מצווה לאכול פירות שביעית. היכולת לאכול פירות שביעית זה רק כאשר הפירות הם קדושים, וזה רק באוצר בית דין. באוצר בית דין בעצם אחד הדברים הרמב"ן על התורה בא וטוען שהרעיון של אוצר בית דין, דרך אגב הוא מופיע, כמו שאמרתי, הרבה קדום מהיתר מקרא, מופיע בתוספתא, מקור מספר 18, שלוחי בית דין ושמיעים פתחי עיירות, מי שמביא פירות בתוך ידו נותנים ממנו, נותנים ממדון שלו סעודות, ואת השאר הם עוצרים בתוך המחסנים הגדולים שלהם. הרמב"ן אומר שכדי שעם ישראל לא יעבור באיסור סחורה, זאת אומרת שהחקלאי לא יתחיל לאסוף את היבול בצורה סיטונאית ויתחיל לסחור בו כבוקר לשנים, תקנו את התקנה הזאת של אוצר בית דין. אחד העניינים באוצר בית דין, ממש בקיצור, המחילתא אומרת, אחד האיסורים זה אסור לשמור. זאת אומרת, אם יש לי גינה שיש בה יבול של שנת השמיטה, שגדל בשנת שמיטה, אסור לי לסגור את החצר ולמנוע מהאנשים לבוא ולהיכנס. למה? כי הרי בשנת השמיטה היבול הזה שייך לכולם, והי צריך לתת את האופציה לאנשים להיכנס. אז איך באוצר בית דין, לכאורה באים ועוצרים, באלף, באים ואוספים לתוך המחסנים הגדולים את כל הדברים האלה? תשובה יפה שלה בשנת יוסף הרב יוסף ליברמן, יש גם בשלמה זלמן שככה אומר, הם באים וטוענים שכאשר אני עוצר באלף במחסנים את כל היבול הזה שאוצר בית דין, בעצם תראו את המלפפונים והעגבניות ששייכים לכל אחד ואחד מהאנשים האלה שהם התמנו כאן על ידי האוצר בית דין ומינו את השליחים לקטוף בעבורם. כל מקום, כל מלפפון יש לו ייעוד, ולכן זה לא שאנחנו עוצרים ושומרים כאן את היבול הזה, אלא היבול הזה הוא שייך בעצם לכל אחד ואחד מהציבור. עוד אחד הדברים שבעצם עוררו את הבעיה באוצר בית דין זה מה שדיברנו מקודם על הקצירה והבצירה בצורה כמותית. מי שירצה לראות את הרש"ס, הרב סירליאו במקור מספר 21, הוא באמת שואל על האוצר בית דין איך זה יכול לעבוד, הרי אסור לקצור ולקצור בצורה כמותית. אז התשובה היא פשוטה מאוד, החזון שמדבר על דברי הרמב"ם, שכל מה שנאסר לקצור ולקצור בצורה כמותית זה כאשר אתה עושה את זה בשדה שלך, אבל בשדה שהיא מופקרת, שהיא כבר לא שייכת לך,
למה? כי באוצר בית דין הקרקעות, היבול, הוא שייך לכולם, הוא הפקר, זה אפשר לבוא ולקטוף ולקצור בצורה סיטונאית, כי שוב, אנחנו לא קוצרים את זה בעבורנו, אלא בעבור כל הציבור שעומד מאחורי הדבר הזה. עוד נקודה אחת באוצר בית דין, והיא חשובה למושגים שאתם לומדים או תלמדו או תשמעו, זה דבר שנקרא אוקמה פיירה. הגמרא במסכת עבודה זרה בעניינים של עבודות הקרקע בשנת השמיטה, באיסורי דרבנן, יש לנו איסורי דאורייתא, כמו שאמרנו, ארבע מלאכות, יש לנו איסורי דרבנן, הרבה מלאכות חקלאיות שיש, והתורה לא התייחסה אליהן. חכמים באים ואומרים שיש דבר שנקרא מלאכות שנקראות אוקמה ומלאכות שנקראות אברויה. מלאכות שנקראות אוקמה, הכוונה מלאכות שהן מותרות בשנת השמיטה לעשות אותן, כיוון שאילולי העשייה שלהם אנחנו נזיק לצמח, הצמח ייפסד. אומר הרמב״ם, זה למשל אחד הדברים, השקיה. שאם לא נשקה את הארץ, אז הארץ תהיה מלאכה וימות כל עץ שבה. זה לשונו של הרמב״ם. במקור מספר 23, הוא לוקח את ההשקיה כאב טיפוס, או כאיזשהו דוגמה, לשאר המלאכות, מפני מה התירו כל אלה, הוא מדבר לפני כן הרבה מלאכות מדרבנן. זה מלאכות לאוקמה. מלאכות לאברויה, מלאכות שנאסרו מדברי חכמים, זה מלאכות שבעצם כל מטרתם היא להשביח ותוספת סימוח. למשל, דישון. דישון הוא לא הכרחי לצמח, הוא רק יגביר ויוסיף כוח לצמח, ולכן הוא נאסר בשנת השמיטה. זה נקראות מלאכות לאברויה. אז יש לנו עכשיו שאלה. זה אוקמה ואברויה. כשאני מדבר ברמב"ם, איך הרמב"ם כותב, מפני מה התירו כל אלה, שאינו תשקה, השקיה, תעשה הארץ מלאכה וימות כל עת שבה. נחלקו החזון איש והרב קוק, מה קורה במקרה של אוקמי פיירה? זאת אומרת, אם ימות העץ, אני מבין, צריך להשקות אותו, מותר. אבל מה יקרה במקרה שיש לי פירות על העץ? ואם אני לא יבוא וירסס למשל את הפירות, ניתן להם תכשיר מסוים, הפירות האלה ירקבו, ינזקו. האם מותר לעשות מלאכות חקלאיות לצורך שימור והצלת הפרי מהפסד? אומר הרב קוק ב... כמה וכמה מקומות, לא, למה לא? כי סליחה, של מי הפירות האלה? הם לא שלך. הפירות האלה הם הפקר. בעצם כיוון שהם לא שלך, אין אנו אחראים, כך אומר הרב קוק, לפירות האלה. ולכן אסור לעשות מלאכות כדי להציל את הפירות מהפקר. לא יהיה לך פירות, לא יהיה לך פירות, אבל הפירות הם לא שלך. לעומתו טוען המעריל דיסקין, זה היה לפני החזון איש, המעריל דיסקין והחזון איש גם בעקבותיו, המעריל דיסקין אומר, כתוב הרי, ואכלו אביוני עמך. המטרה זה לתת יבול לבני אדם, יבול לכלל ישראל. הפירות האלה זה לא שהם לא שייכים לאף אחד, הם שייכים לכולנו. שייכים, כך אומר, לכלל ישראל, זה הלשון שלו במקור מספר 26. חשיב היה מפריד את השייכם לכלל ישראל. כן, כלל ישראל שלקוח מהרב קוק, הוא מופיע אצל המעריל דיסקין. אומר המעריל דיסקין, ולכן יש אפשרות לעשות פעולות לשימור ולמניעת הפסד מהפרי עצמו. בסדר? זה מחלוקת על אוקמה פיירה. נראה לי שהטענה שם פוגעי, היא עובדת מהם, היא טענה על העץ, זאת אומרת, העץ אמור להחזיק להרבה שנים. אתה לא רוצה ששנה אחת שנה שמיטה? העץ ייפסל, אבל הפרי. העץ, העץ אמור להחזיק להרבה שנים. זה בסדר גמור. קודם כל, השכרה של... הסברה שלך מצוינת ויפה, וזה באמת מה שעומד כנראה מאחורי בעצם הרמב״ם, שדיבר על עץ ולא על פרי. כן, זה הרב קוק, אני... הרב קוק הבעל, שים לב, הוא לא אמר את הטרמינולוגיה שאתה אומר, הוא דיבר על כך שאין לנו אחראים, תסתכל ממש בציטוטים שהבאתי, אין לנו אחראים על העץ, על הפירות וכולי. אני חושב, יש פה משהו יותר מהותי, רק במשפט אחד יזכיר, דווקא אני חושב שהרב קוק רואה בקדושת שביעית, בפירות שביעית, דבר יותר עמוק. הוא רואה את זה ממש כאיזשהו קדושה עצמית שיש בפרי. והקדושה העצמית הזאת שיש בפרי היא בעצם מפקיעה אותו מאיתנו. זה לא פרי שהוא חולי ויש בו כל מיני דינים התנהגותיים. זה פרי שהוא קדוש. הרב קוק היה נותן נטילת ידיים לפני אכילת פירות שביעית. יש מהלך ארוך עם הרבה ראיות מדברי הרב קוק, איך הוא היה מתייחס לקדושת שביעית בספירה אחרת. זה פרי שהוא קדוש. לעומתו, אני חושב, החזון איש והמעריל דיסקין מתייחסים ל... קדושת שביעית בפירות כאל פרי חולין שיש לו כל מיני הסתייגויות, אל תפסיד אותו, אל תפסיד אותו לחוץ לארץ, אל תעשה בו כל מיני שימושים כאלו ואחרים, אבל זה דינים התנהגותיים בפרי חולין. אם הפרי הזה הוא פרי חולין, אז הוא שייך לי. הרב קוק לא, מוציא את, את הפרי מהבן אדם כי בעצם הוא אומר זה קודש. אני, זה אטמוספירה אחרת לגמרי.
המאריל דיסקין מדבר על פרי שהוא חולין, עם כל מיני דיני התנהגויות, אז אם הוא חולין הוא שייך לכולם. זה רק בעניין הזה. אם אני חוזר... איך אפשר למנוע לבצר בדין מסחר ועוד שפיל? מצד אחד אם אתה עושה מחירים גבוהים, אז אתה... אז רגע, אני אענה על זה, אבל שנייה רק טעות מפאירה. הרב ישראלי טוען, יש תשובה מאוד חשובה של הרב ישראלי בחברות בניינים כאלה, ג' סימן צדיק ח', תשובה חשובה, והרב ישראלי טוען שגם הרב קוק יודע ויסכים שבאוצר בית דין כן יהיה אפשר לעשות פעולות לשימור ותחזוקה והצלה מנזק של הפירות עצמם. למה? כי מתי הרב קוק יגיד שהפירות אנחנו לא אחראים להם והם לא שייכים לי? כאשר מדובר על פירות של בן אדם פרטי, באמת הם לא שייכים לך, הם שייכים לכולם. אבל כאשר מדובר על יבול ששייך לכולם, כי זה באוצר בית דין, יש פה התאגדות ציבורית שלמה, אז פה, הפירות האלה כן, כמו שאומר המאריל דיסקין, יהיו שייכים לכולם, ולכן כן יהיה אפשר לעשות בהם פעולות. אז במשפט אחד, אוצר ביידין בעצם זה... נכון. הרב ישראלי מתח הרבה... זהו, אני לא יודע עד איפה אני יכול לתוח גם, אבל הרב ישראלי בתשובה הזאת מתח הרבה את הגבול בצורה באמת מאוד רחבה, והתיר לחקלאים שנמצאים במסגרת של אוצר בית דין לעשות הרבה הרבה פעולות להצלת היבול, וזה פעולות מאוד מאוד גדולות. אני יכול לשתף אתכם למשל בחקלאי ברמת הגולן שאל שאלה את בית הדין של אוצר הארץ, שיש תפוחים שנקראים פינק לדי, שבעצם הם יש להם איזשהו לחי כזאת ברודה משהו כזה, וזה נובע על ידי ריסוס מסוים שנותנים לתפוח. ובית הדין שאל ואמר, לכאורה לא, תפוח הוא תפוח, בין אם הוא עם לחי כזאת או לחי אחרת. לא נאסור לך את הדבר. אומר החקלאי, אם אתם תאסרו לי את הריסוס המוסיף את הלחי העבודה הזאת או משהו כזה, אנשים, זה לא תפוח, זה לא פינק לדי, זה תפוח סתם רגיל. ובית הדין התיר לו, זאת אומרת, המרחב, לפי הרב ישראל, המרחב שניתן היום לחקלאים באוצר בית דין הוא מרחב יחסית גדול, שבעצם אנחנו מצפים שהפרי יהיה ראוי. כשאנחנו מדברים על פרי ראוי בעידן, כן, בעידן 2021, זה מדובר על פירות פרימיום, מדובר, אנשים לא יקנו פירות קטנים, פעם היה באמת אנשים יכולים להסתפק בכל מיני דברים מאוד פשוטים, ובמועט, באמת בציבור החרדי, האוצר בית דין הוא לא מפותח כל כך בפירות, זה בגלל שבעצם הם מסתפקים במה שיש ומי שיראה מסעיות. אבל זה לא מדויק, כי החזון איש התיר לעשות חוכמי כיסא, שזה יותר הרבה יותר מרחיק לכת. נכון, החזון איש פשוט... זה המצאת מושג. נכון, המצאת מושג בתוך... זו שאלה מעניינת, אם הפסד כספי, כלכלי, נכון? אבל תכלס, האוצר בית דין של הציבור החרדי הוא לא מפותח בפירות. מי שירצה יראה שיש להם את הדבר הזה, אבל זה מאוד... עקרת הבית לא בהכרח רוצה את זה, היא רוצה פלפלים בכל הזמן וכו', ולכן המנעד מאוד מאוד רחב, הרב ישראלי מאוד התיר. אז אם אני רגע, אני אענה לשאלה שלך, אבל אם אני אסכם בעצם, ביחס של החקלאי, אין ספק שאם אני מדבר על בקורא של החקלאי, שווה לו ללכת על יותר מחירה. הרוב החקלאים היום במדינת ישראל הולכים על יותר מחירה, ביותר מחירה, החקלאי נמצא פה בשטח, זה כמו בעצם מכירת חמץ, מכירת חמץ, אף פעם לא ראיתי את הגוי מגיע הביתה שלי ולוקח, גם ככה ביתר מכירה, יתר מכירה זה מבוסס הלכתית, שם נמצא החקלאי, התזרימים ממשיכים, הכל פועל כרגיל, החקלאי אסור לו לעשות מבחינת הרבנות והיא מחתימה אותו על זה, ארבע מלאכות שאסורות מהתורה, זריעה, זמירה, קצירה ובצירה, מי שעושים את זה זה הגויים, אם הרבנות מפקחת על זה, התשובה היא לא. הרבנות לא מפקחת על זה, ולכן אין לנו על זה שליטה. לעומת זאת, אוצר בית דין ביחס לחקלאי, החקלאי צריך להיות ממש גיבורי כוח, החקלאי צריך להיות חקלאי כזה שהוא לא מרוויח בשנת השמיטה, פשוט הוא לא מפסיד. נותנים לו משכורת ממוצעת של הפעמים הקודמות, נותנים לו, על פי כמה שחתמו לו, על פי קילו, כמה הוא מביא, הוא מביא קצת יותר ויש צורך בדבר הזה, אז נותנים לו עוד קצת כמה שקלים, הוא לא מפסיד, אבל הוא לא מרוויח. וזה חקלאים שבאמת, חקלאים נקרא לזה עושים הירואים ופעולות כאלה ואחרות. בית הדין מפקח עליהם בעניין הזה. לכן, אם
זה לגבי החקלאי. לגבי הצרכן, לצערנו, שוב, בגלל שיש מרבית החקלאים בארץ ישראל הולכים על היתר מכירה, אז מה שיהיה בשווקים, מרבית השווקים, זה יהיה, כן, חנויות וכאלה דברים, זה יהיה היתר מכירה. כל מקום, מכולת חייב להנחיח ולהנגיש את המקום, מה יהיה, איזה פירות מדובר, אם יהיה פירות היתר מכירה, צריך לכתוב היתר מכירה, ואם זה יבול נוכרי, יהיה כתוב יבול נוכרי, ואם זה אוצר בית דין, שוב, אוצר בית דין לא יהיה סתם ככה בחנויות, זה רק בחנויות שיהיה להם כיתוב של אוצר הארץ, שזה של הציבור שלנו. באושר עד יהיה אוצר בית דין, אבל בואכה השנה הבאה, זאת אומרת, בפירות יהיה להם רק באושר עד, קצת לא הרבה. ושוב, כשמדובר על הצרכן, אז אני רואה ערך, לא דיברנו על כל הנושא הזה, אבל לבינו דברי הרמב"ן, רואה ערך בעניין של הקדושה. הקדושה השביעית לא קיימת ביבול נוכרי ובהיתר מכירה, היא קיימת אך ורק בגינה הפרטית, אם יש לך, או היא קיימת בצורה ציבורית באוצר בית דין. באוצר בית דין בתחילת השנה. עכשיו, יש לנו ירקות רכים, ירקות קשים ייכנסו קצת אחרי, שנה מעוברת, אז באיזשהו שלב ירקות הרכים הסתיימו, ירקות הקשים קצת יימשכו עוד קצת, ואז אנחנו נמצאים בחצי שנה האחרונה, שם עדיין אין פירות, כי בפירות קדושת שביעית הולכת על פי הכנתה, ועל פרי שחנת בשנת שמיטה, אז הוא נקטף רק חצי שנה לאחר מכן, אז הוא בסוף השנה או תחילת שנה הבאה, אז בחצי שנה של שנת שמיטה, אנחנו צריכים לעבור למסלול אחר, מסלול של היתר מכירה, כדי שהחקלאי יוכל לזרוע ולהצמיח מלפפונים, היתר מכירה, או גבולות עולי מצרים וכולי, אני אומר כאן כל מיני מושגים קצת... אני אולי אדייק מה בדיוק רוצים. אני רוצה להציף את הנקודה האחרונה. תראו, אוצר בדין, מבחינת נקרא ההמצאה ההלכתית, אין לו המון מקורות. הוא בעצם מבוסס על איזושהי הבנה בתוספתא, יש לו, אבל יש לו שני יתרונות עצומים שצריך לקחת אותם בחשבון כשאתה חושב על איזושהי מדיניות וקו מחשבה. האחד הוא שבאוצר בדין אוכלים פירות בקדושת שביעית. מה שבהיתר מכירה הוא מבוסס על כך שאין לפירות קדושת שביעית. והעובדה שאוכלים פירות בקדושת שביעית, ולדעת הרמב"ן זו מצווה של אכילת פירות בקדושת שביעית, זה יתרון ענק שיש לאוצר בדין. היתרון השני... צריך להגיד שזה ומצה זה הפעמים היחודות שיש דין לאכול. כן, שיש דין לאכול, זה לא, זה בהחלט דבר מרתק. הדבר השני הוא... למה לא ללכת עם הבית יוסף? מה? ללכת עם הבית יוסף. כלומר? שגם ביתר נוכל. בסדר, אבל... לציבור קשה, הרב ישראל אמר שלציבור קשה להכיל את הניגודים האלה. זה לא התקבל. להגיד שזה יותר מכירה, ועדיין דינם בית קדושה. זה לא התקבל. זה לא התקבל. זה בבני ברק קצת נוהגים לירוד גול. עכשיו, דבר שני, אני צריך עוד אמירה. שאם אנחנו צריכים לזכור שיותר מכירה, חלק מהביסוס שלו הוא ששביעית בזמן הזה ברבנן. זאת אומרת, הוא לא צופה למרחקים ארוכים. הוא לא צופה למרחקים ארוכים. זאת אומרת, שוב שמיטה מדאורייתא, הפתרון של היתר מכירה לא יהיה. צריך להתחיל לבנות פתרון לטווח במחשבה חזונית, אפילו לכתחילה. כי אוצר בדין, ככל שהוא תקף מבחינה הלכתית, אז הוא איזשהו פתרון ברמה הקונספטואלית לכתחילה, מבחינת החזון של גם הרב אומר. זה גם ככה זה רק בחצי שנה. רגע, אני אמרתי צעדים ראשונים, אני לא יודע, אולי בסופו של דבר נעשה את זה יהיה שילוב של גידולי דרום מחוץ לגבולות או למצרים. זה בדיוק הנקודה. יש איזשהו מבנה לעתיד. אין ספק שאוצר בית דין הוא מניח את התשתיות העתידיות. אני שמעתי איזו אמירה קצת אליגורית אולי שבאה ואומרת שהתומכים והמצדדים בהיתר מכירה בצורה טוטלית, הם בעצם מנציחים את המצב שלנו פה. זאת אומרת, המצב שלנו אולי, הייתי אומר את זה בצורה קצת ביקורתית, שבעצם לא רוצים לקבל את פני משיח צדקנו או לראות את החזון העתידי. זה קצת מעניין. אבל אני לא בא ואומר... לא, אני לא... לא, רגע, אני לא בא ואומר... לא, אני לא אומר... מי שלא הקשיב לחלק הראשון של המשפט שאמרתי, אמרתי שאוצר בית דין הוא, הביסוס ההלכתי שלו הוא די מפוקפק, אחד, זה משפט שאמרתי. אני רואה את העדיפות הגדולה של אוצר בית דין, חוץ מלאכול בפירות של פשוט. לא, בטווח ארוך, בטווח ארוך. אוצר בית דין, אי אפשר לנהל מדינה. זה בוודאי, נכון. לכן אני אומר... אבל לא יהיה בכלל אפילו לא לנהל מדינה.
גם מדינה בשליטה דאורייתא. רגע, אני לא אומר, תראה, זה בדיוק המענה לשאלה שלך. היתר מכירה, היחס בין היתר מכירה לאוצר בית דין, הוא חייב להישמר. זאת אומרת, כשאני רוצה לעלות מדרגה, אז אני לא עולה אותה עם שני רגליים, כי יכול להיות שאני אפול. אני עולה אותה עם רגל אחת למעלה, רגל אחת למטה. גם אוצר בית דין בביסוסו כיום, הוא נתמך על כך שחצי שנה ראשונה אנחנו עושים אוצר בית דין, בסוף יהיה בפירות. בחצי שנה לאחר מכן אנחנו מתבססים על היתר מכירה. אין ספק, היתר מכירה בתקופה הבאה אנחנו נמצאים, הוא דבר שהוא נצרך, הוא דבר שהוא קיים ומאוסס הלכתי. ולכן באוצר הארץ לצורך העניין, הוא מסתמך על היתר מכירה בגבולות עולה מצרים. אני מסכים שבית הדין לא מעוניין להביא היתר מכירה בגבולות עולה בבל, לא בעולה בבל, אלא בעולה מצרים, ושם הוא מתבסס על יבול בחממות ועל פי שיטתו של רשות מצרים וכו'. אבל בוודאי שצריכים ללכת כאן על שלבים מקבילים. אי אפשר להנציח מציאות, חייבים, ובכל דרך יש לה יתרונות וחסרונות. והיתרונות וחסרונות האלה דרכים מורכבות. חייבים ללכת על מצב מורכב, כמו כל הדרך שאנחנו הולכים בה בדורות האחרונים. אז אני אומר, לנסות לצרוך קדושת שביעית, עניין של הקדושת שביעית, מצוות עשה באכילת קדושת שביעית, זה דבר שהוא ראוי. יש פה דרך שאנחנו מתווים גם, כמו שהרב אמר, לעתיד. היתר מכירה הוא לא ייפול מהדבר הזה, היתר מכירה אנחנו לוקחים אותו בשלב השני, בחצי שנה שלאחר מכן, שאי אפשר עדיין באוצר בדין לזרוע ולשתול וכולי, אז עושים את זה בהיתר מכירה מכל מיני פתרונות אחרים בגבולות עולם מצרים. אבל חייבים ללכת פה על איזשהו מערכת משולבת, כי לאחר מכן אנחנו מנציחים איזשהו דבר שהוא קיים. ורק אני רוצה להזכיר שגם הרב קוק, מאוד קשה להתעלות במחילה בדבריו של הרב קוק על היתר מכירה, שכידוע הרב קוק אמר על זה ליבי דווי, אני מקווה שאני מצטט נכון, על זה ליבי דווי שמפקיעים את מצוות השמיטה, וכל הזמן צריך לתת ולחשוב האם אנחנו באמת במקום או לא במקום. אני לא אומר לבטל, אני אומר פשוט מאוד לנסות לעלות מדרגה, לנסות חצי מדרגה לעלות. אני מקווה, כי יש פה עוד הרבה נושאים לדון וכולי, אבל אני מקווה שעניתי על הצרכים. אם יש שאלות אני אשמח. דבר ראשון, יש לך קדושת שביעית. ביחס הצרכן יש קדושת שביעית. היתר מכירה שמצוי היום בשווקים היום, מצוי בשווקים היתר מכירה, זה השגחה מינימלית. כמו שאמרתי, אני לא יודע אם החקלאי שמר על ארבע המלאכות שאסורות מהתורה. אין על זה פיקוח. הרבנות מחתימה אותו ואין על זה פיקוח. כשיש היתר מכירה, אני יכול להגיד לך בשבועות אחרי זה, אני אגיד לך בשקט, אבל מסתובב עם היתר מכירה גם יבול נוכרי. אין בזה איסור, אפשר לאכול יבול נוכרי, אפשר לאכול היתר מכירה, זה בסדר גמור. אבל הרמה החשובית שם לא ברור. לא ברור אם המכירה הזאת נעשתה בצורה מסודרת וראויה. הם עברו לכל אחד ואחד. יש הרבה
בעיות במימוש של היתר המכירה, כאילו איך עשו את הפעולות האלה. אני לא יוצא על זה בחוצץ, אבל כשאנחנו מדברים על אוצר בית דין, מדובר, ואני יכול להגיד לך מנתוני בית הדין שאני נמצא שם, יש שם פיקוח הלכתי צמוד. אתה צודק שמתחו את זה יותר מדי, הרב ישראל ימתח הרבה, ואז החקלאי כבר עושה את הפעולות. קדושת שביעית זה מול הצרכן, מול החקלאי. חצי שנה, באמת הוא לא זורע. מתי שהוא עובר ליצר מכירה, הוא עובר לעוקף שביעית. אבל במכלול של השנה, הוא עוד חצי שנה הבא, הוא חצי שנה עצה לחוקף שביעית. אז מה זה? אבל שהוא עבד בחצי... שאלת הרב תמיר. שהוא עבד בחצי שנה... בחצי שנה הראשונה הוא עבד בהנחיות... הוא עבד על פי... לא, הוא עבד על פי הנחיות בית הדין. הוא עבד על פי הנחיות בית הדין, בדברים האלה אין איסור של סחורה, אין איסור של כל האיסורים של צירה ובצירה. אתה צודק שלמרית העין זה נראה שהחקלאי, ושוב זה לא החקלאי, החקלאי הוא שליח בית הדין. אז הטרמינולוגית אתה יכול גם להגיד זה אותו דבר. אבל בסופו של דבר, השליח בית הדין הזה, החקלאי הזה, הוא שליח בית הדין, הוא עושה על פי הנחיות. המחירים מאוד מאוד בשנה מגילה. המחירים, אז דבר... וכשמובן בנקופון של 3.90 בסדר, דבר ראשון, המחירים, כי ידוע שיש מחיר לצרכן, שהוא מתפרסם כל הזמן, ואני ראיתי נתונים של אוצר בית דין, והמחירים... יש מחיר, קודם כל, יש מחיר היום בשוק, שהוא תלוי בתנודות השוק, הכוונה כמה יש מייבוא וכמה יש פה מהארץ, ומעורידים ומעלים את המחירים כל הזמן. לצורך העניין, עגבניה עולה, בוא נגיד, 4 שקל, בסדר? זה המחיר לצרכן. כשאתה בא לחנות מסוימת גדולה, ככל שתהיה, הוא לא ייתן לך עגבנייה ב-4 שקלים, הוא ייתן לך עגבנייה ב-90 אגורות ויזור לך את הקופון בבשר ובטואלטיקה ובכל המקומות האחרים, וזה בסדר גמור. באוצר בית דין, החנויות הן לא גדולות, לא מדובר פה על רשתות. המחיר הוא מחיר קבוע, מחיר שהוא לא תלוי בקופון בשוק. המחיר קובעים אותו בהתחלה, כבר קבעו אותו עם החקלאי, כמה הוא מקבל לקילו עגבנייה שהוא מביא. זה מחיר שהוא קבוע, כי הוא לא מקבל על העגבנייה, הוא מקבל את זה. שזה בעצם תלוי בתנודות השוק, הוא מקבל על העבודה, והוא מביא חשבוניות על העבודה, מה כן יכול להיכלל לו, מה לא יכול להיכלל לו בעבודות שלו, ועל פי זה מתמחרים לו. ותמיד יוצא... רגע, תמיד יוצא, יש עבודות ש... יש יותר עבודה לשזיף לתפוח? יש, כן, יש יותר עבודות לפירות. זה הסיבה שהם עבודה שקרים כבר כמה... אבל רגע, בסופו של דבר, לפי הנתונים שאני ראיתי, אני לא מנכ"ל אוצר בילדים, לפי הנתונים שאני ראיתי, תמיד הפירות והירקות של אוצר בית דין היו במחיר יותר נמוך ממחיר השוק. אבל מחיר השוק קצת, נכון, ברור שזה לעקר את הבית. שבשביעית זה פתאום נגלה כמה זה עולה, אמור לעלות פחות, כי אנחנו לא משנים על כל העבודות, אלא על השליחות, שהיא קצת יותר... אין ספק, ופה אני חושב, אולי זה אולי ה... זה בסופו של דבר, אין ספק שכאשר אנחנו מדברים על רמה ציבורית, זאת אומרת שאנחנו רוצים להביא את הירקות והפירות מהשדה לצרכן במערכת משומנת כזאת וציבורית, שלוקחים את האנשים פרטיים עליהם, אני לא אומר שהם רואים כאן איסורים, ביסוס פרט וכולי, אבל הדברים האלה בעצם יותר מייקרים את העסק, צריך לזכור פה הרבה פועלים, צריך לזכור משגיחי כשרות, לזכור מסעיות וכולי, ואם לו בחזון האוטופי שלנו, ושמדינת ישראל, והרבנות הראשית, דרך אגב, אף פעם, חוץ מהרב אליהו ומברום שהיו ברבנות הראשית ותמכו באוצר בית דין, כל האוצר בית דין זה יוזמות פרטיות של אנשים, אגודות כאלו ואחרות. אם המדינה תיקח על עצמה את זה, שר החקלאות או לא יודע מה, זה יהיה בצורה אחרת, ואז זה יהיה גם בהוזלת עלויות, ואולי נחזור. אבל ברגע שאנחנו מנסים לעשות את האוצר בית דין, הוא מתרחק מאוד מהתוספתא הזאת, כן? כי בית הדין לא יושב על פתחי העיירות ולא כל אחד מביא לו וכולי. אז זה מתחיל מערכת משומנת ומסואבת ויש בעיות, אני לא אומר שלא. אבל אין ספק שפה בית הדין מפקח על הדברים האלה ברמה ההלכתית, בשונה מדברים אחרים, ששם יש גם דלתות מסתובבות וכל מיני דברים אחרים שקשה מאוד לפקח עליהם. לכל דרך יש היתרונות והחסרונות שלה. אין ספק שצריך לעלות קצת בדרגה. אם זה בדרגת הצרכן של קדושת שביעית, אם זה בדרגת החקלאי, שהחקלאי באמת מקבל את ההנחיות בבית הדין, לכל דרך יש בה את הבעיה שלה, צריכים לשלב בין הדרכים ולמצוא את הדרך.
דרך הראויה, ושוב, אני חושב שתמיד צריך לחשוב. יש לי שאלה לסיום אולי. שאלה, אחר כך אולי גם עוד אומר. אני רוצה לשאול שאלה של דמיון מודרך. כלומר, אנחנו נפגשנו לפני כמה שנים בירושלים עם יהודה הציון, שנתן לנו את התרחיש של מהרה יבנה בית המקדש, איך יעבדו הכבישים, איך הכל, זה כאילו תוכניות. איפה תהיה החנייה? איפה תהיה החנייה? השאטלים, בית המקדש, הרכבלים, הכל. אני רוצה לשאול אותך אותה שאלה. האם אתה יכול לצייר לנו סיפור של המציאות האוטופית, שאין לך רק את שר החקלאות, יש לך את כל מדינת ישראל, את כל עם ישראל שכולם רוצים לשמור שמיטה ולאכול פירות וקדושת שמיטה. אתה יכול לתאר לנו... או לא, לאכול. אתה יכול לתאר לנו איזה תיאור אוטופי, איך דבר כזה יכול להתרחש? כל החקלאים, לדעתי דבר פשוט, כל החקלאים חותמים, או מקימים בית דין, דבר ראשון, מקימים בית דין מכל הסקטור ומכל המגזרים, זה מוצא את העניין. כמובן צריך לפתור הרבה בעיות הלכתיות לפני כן. אבל מקימים... זה כבר אותו. זה כבר יגיע לזה. זה הטוב. לא, אבל כל החקלאים כולם נכנסים למערכת הזאת של אוצר בית דין. כל הצרכנים בעצם הולכים לקנות בחצי שנה הראשונה את היבול הזה. יהיה מחסנים גדולים. לצורך העניין אני יכול להגיד שהאוצר הארץ, שזה בעצם אוצר בית דין, יש לו מחסנים גדולים בביקורי שדה דרום, שזה יושב באזור קריית מלאכי. ביקורי שדה דרום זה מערכת, ההפצה והשיווק הכי גדולה בארץ. יש שם, זה מחולק לפי כלובים זה נקרא, כן? כלובים שלמים, יש שם בדת, יש שם הרב אפרתי, יש שם אוצר הארץ, יש שם יבול נוכרי, הכל מסתובב שם, אבל הכל מסודר מאוד ונעול, ויש משגיחים. כאלה דברים בכל מקומות בארץ, ולשם זורם, החקלאים מזרימים לשם את כל היבול שלהם. שם נעשה ליקוט על פי הזמנות בחנות מכולת פה בתל אביב באיזה רחוב, הוא מזמין שלושה מגשאים מלפפונים, ארבע זה, והולך אליו. זהו, המדינה. איך יהיו מלפפונים? בעמוד כזה. למה, זרו, ראי, אוצר בידים, אולי זה לא אמרת, זה הדבר פשוט. איך יש מלפפון היום? היום שום גדליה, לוקטים מלפפון. לא, מה, בחצי שנה השנייה? בחצי שנה השנייה, אם אנחנו לא הולכים על היתר מכירה, בסדר, כי אנחנו הרי בשמיטה דאורייתא, אנחנו נצטרך ללכת על פתרון של מצה מנותק. לא? גם כן, כמה תוכל. אבל מצה מנותק היום הוא לא גדול בגלל הבעיה הכלכלית. לעשות חממה, להפוך אותה, בדרך כלל חממה זורים ושותלים באדמה עצמה. להפוך אותה למצה מנותק זה סיפור שלם כלכלי. אין הרבה חקלאים שהולכים. אולי הייתי גם מציע גידולי מים. אני לא אומר שיבוא מחול זה לא, יש... שוב, באנו לפה אחרי 2,000 שנה להסתמך על כל מיני דברים. הוא רואים במחול. מה? אז מסופר על הבטעיים שהגיע לצפת, והוא היה תמיד כל השנים כולה נותן רק יבוא למארץ ישראל, והגיע שנת השמיטה, ולא היה יום רעב, הגיעו מחוץ לארץ. זאת אומרת, אני לא אוכל. לא כתוב ששואלים מה נאכל בשנה השביעית בתורה, ולא עונים תשובה, תביאו מחול. אבל בסדר, זה חזון שהוא יכול להתאמר. שהוא רק... אני רוצה רגע להתערב כי אני לא חזון יעבר. השאלה שמטרידה אותי, היא נראה לי שהיא גם שאלה רוחנית בסוף. מה, על מי, כאן שפה, לא מוסרית פה שיש לי, אבל מי, על מי אנחנו הולכים להגן? בשביעית, וגם במאבק שאתה יש פה, שאתה נשמע מדבריך בין אוצר הארץ לידי המחירה. נשמע, כאילו, הידי המחירה לתת לחלשים, לזרוקניקים, זה לא מסוכר. אנחנו עובדים על הדבר היותר ארוך, בסוף, אנחנו נצטרך לתמוך על הדבר. בשמיטה דאורייתא, שבחזון הגדול, זה עם ישראל, עם חקלאי, זה בולט, זה הארץ שהשם, כולם שולטים. היום, כולנו חזקים או נלחמים, זה אחוז קטן של אנשים שהם כאילו הגיבורים ואנחנו רוצים להתפלט ולאכול קדושת שביעית. זה נראה לי לא הסיפור. יש... אתה מבין? ואני... יש לי איזו תחושה שכמו בפסח, גם יותר המחירה, הוא יישאר איתנו. והוא יהיה הכוח החזק בעיקר כי חקלאות חזקה, שאנחנו רוצים חקלאים חזקים, את האחוז וחצי הקטן הזה, הם בעיקר מתמודדים עם ייצור, לא עם... מצב מנותק פה, זה אתם משווקים וחולים, אני מעלים על הדבר הזה. יש מחלוקת, לא, אני פתוח לגמרי מה שאתה אומר, יש מחלוקת פנים מגזרית, אני חושב, בעניין הזה, בדיוק במה שהצבת.
פגישות שמאוד גורמות, הייתה שבת המצרכים בכלל, אבל בבניך מאוד מקדשים את העניין של הצרכן, את העניין של פגישות שביעית, שתצרוך פגישות שביעית, וזה האפשרות היחידה להיות צר פגישית. וישנה גישה שבאה ואומרת, לא, בשבתה הארץ, שבת להשם, שבאת. זאת אומרת, אנחנו מחפשים בעצם את השביתה מהפעולות והמלאכות, דהיינו מצד החקלאי. אז אם החקלאי, כמו שאתה אומר, פתאום מתחיל לעבוד כרגיל, אתה מותח את החקל של ההוא מפעיל עד הסוף, אז כבר החקלאי עובד יותר מאשר יותר המכירה. זה שתי גישות, אני רוצה לתת שם יומה, זה שתי גישות מסוימות. אני מסכים שהגישה של אוצר בעינית, כפי שהוא נמצא היום בציבור שלנו, הוא הולך על הגישה של החקלאי. פחות מהחקלאי, זאת אומרת, תומך בחקלאי יחדית, אבל הוא לא בהכרח נותן את המענה לחקלאי שכאילו פחות עובד. החקלאי עובד, כמובן במגבלות המותרים, לא עובד הדין, אבל מאוד המשקל הוא ביחס לצרכן של תחושת שבועית. זה הייתה שבת הערכים יותר. אין לי ספק שבסופו של דבר אנחנו נצטרך להישאר חשוב, והדאורייתא לא נוכל להישאר יותר מכירה. מה יהיה? נמצא את שרים גם בזה. כן. אי אפשר לקיים מדינת ישראל רק אם אתה רואה, אי אפשר. נכון, זה בטוח, זה אפשר לקיים מדינת ישראל שביתה לא ראית שכתובה בתורה. לא, זה לא, נכון, אני לא אשאל את השאלה, מה יש לך שאלה? מקומות שונים, כמו ערבה, כמו מחוץ לגולי בבל, כמו מצב מנותח, כמו אוצר בידים, כמו איזה אדמים, כלומר, לנסות למצוא מערכת הולכת ומתקדמת לקראת, ובקרות השאלה של הרמבום, לקראת המטרה כפולה גם מצד אחד החקלאים, ובמקומה של דבר השם הנצחי, בהופעה של גם במדינה שרובה לא חקלאית, גם בזה, גם מבחינת הצרכן. אגב, חלק מהפתרון הזה, אולי חצי שנה בלי מלפונים, גם יכול להיות. אני רק אזכיר שהרמב״ם, אוצר זה באמת התפלט שאתה כאילו תקף את הכיוון הזה. שמה? אבל אוצר בעינית בירקות, עכשיו, תקחו לחנבל של הספקאים. אין, אני אסביר, שאלו גם איך בעצם יש לנו ירקות בחצי שנה הראשונה. איך עכשיו יש לנו מלפפון? כי זרעו את המלפפון בשנה השישית, בסדר? התחיל לגדול הרעש והרעש משם, זה פירושו על הנשימה. הוא בא ואומר שיבול חד שנתי, כן, שגדל קצת, זה הלשון שלו, הוא גדל עם שם, אבל גדל קצת בשנה השישית. תחילת נבואה קטנה, והליכוד שלו יהיה בשנה השביעית, אז בגלל שבירקות הולכים אחרי הליכה, אז בליכה יהיה תחושה שביעית ובדיקה בשנת שמונה, בגלל שמתחיל לגבות קצת בשנה השישית, הוא לא יהיה עסוק באיסור ספיחים. בסדר, איסור ספיחים זה איסור שחכמים גזרו על כל בן אדם, על כל דבר שגדל בידיו בשנת השמיטה. למה? כדי שלא יבוא בן אדם ויוציא ולפון לו עבודה בשנת השמיטה, ויגיד, מאיפה יש לי, הרי אסור לך לזרוע, אז אני אומר לך מלפון, תשובה, זה עלה מאלה אצלי בבינה. אז לכן גזרו על כל מה שעלה מאלה ביבולים כאלה ירקות, שאסורים באיסור שהייתה איסור ספיחים. אז אם זה התחיל בשנה השישית, ונתקל בשנה השביעית, לדעת הרש משם, אין לזה איסור ספיחים. לדעת הרמב"ם, לא משם, יש לזה איסור ספיחים. אז אין אוצר בגין בירקות לדעת הרמב"ם. בסדר? זה קושייה גדולה וחזקה על אוצר העברי, אבל אנחנו נכנס בהחלטה של הזמן הזה, ששביתה לרבנן, וצריך לאכול משהו, אז אנחנו באים וסומכים על דעת הרש. והערת צהריים אני מעיד שבאוצר הארץ, בפועל, רוב רובן של הירקות עכשיו מגיעים מגבולות למצרים. מגבולות למצרים, גם לדעת הרמב״ם, הם איסור ספיחים. אני נותן לנו את הבעיה הזאת. בסדר, אבל באמת לדעת הרמב״ם כנראה לא אכלו ירקות. תן לי תשובה. שרקו, טוב, תודה.